עכשיו כולם נרקוד. מחכה חיות וטרקטורים, אבל כל הזמן עושה דברים. עם הסגת הגן, מורה שלי התחתנו מזמן, נשאר לו לשחק עם פליצ'י הקטן. נע, תבדוק את השומר בעברית שכר. שם אותו במעם. היא ילדה כזאת, מצחיקה כזאת, שהיא מסתכלת לא פסקת נביאה כזאת. 17 עכשיו עם בעיה קטנה. בת 17 היום.